גם השופטים התרשמו הן מהתנהלותו האותנטית של זדורוב והן מתוכנה הברור של ההודעה, וציינו כי הוא יושב על המיטה לצידו של המדובב ולוחש בקול נמוך מפני שהוא חושש מהאזנה. ברגע שאנחנו מגיעים לשם, יורם ואני, אנחנו רואים בזמן אמת את ההתוודות. ברגע שאני רואה אותו מדגים על המדובב בתוך התא את הרצח, ברגע שהמדובב עומד ורומן מכווין אותו ומסיט אותו בזווית המדויקת שבה הזיהוי פלילי הסביר לנו איך עמדה תאיר לפני הרצח, אני יכול להגיד שכל השערות שלי בגוף פשוט צמרו. הבנתי שהרוצח בידינו. יום אחרי שהתוודה בפני המדובב, נלקח זדורוב לחקירה. אני נותן לו לדבר משהו כמעט חצי שעה, שבהם הוא מנסה לשכנע אותי שהוא מעולם לא אמר את הדברים האלה אל המדובב. לאחר מכן אני מטיח בפניו שיש לי בעצם סרט צילום, בלי אודיו, בלי קול. אז הוא אומר, אני רק הראיתי לו שעזוב אותי מה אני חושב, ולא אמרתי לו שום דבר, הוא עדיין משקר. ורק אחרי שהשמעתי לו את סרט ההקלטה, הוא אמר, נכון, הודיתי בפני המדובב.